תודה, אדוני הנשיא, זו הפעם השלישית שאני נמצא כאן במעמד הזה. הפעם הראשונה היה כאן עזר ויצמן, זיכרונו לברכה. הפעם השנייה הייתה אתה, וגם בפעם השלישית. אני לא יודע מה להגיד בפעם הרביעית. אבל אני רוצה לומר לך שהקמנו ממשלה, ממשלה טובה, עם אנשים מוכשרים, מנוסים ורעננים, ואני מתרשם שנעשה דברים חשובים וגדולים למען מדינת ישראל. אנחנו עומדים בזמנים מאוד מאתגרים, כפי שאתה יודע היטב, גם במישור המדיני והביטחוני והכלכלי והחברתי, ויש בכוונתנו להביא שינויים חשובים למדינת ישראל. אזרחי ישראל מייחלים לזה. אנחנו נעשה את זה בשיתוף פעולה, כי אין דרך אחרת. אנחנו קיימנו עכשיו ישיבת ממשלה תכליתית, עניינית, והסכמנו שהשרים יביאו תוך חודש את תוכניות העבודה שלהם על מנת שנוכל לעבוד יחד, להוציא את הדברים האלה לפועל לטובת אזרחי ישראל. אנחנו נמצאים ערב חג הפסח, אני חושב שאנחנו מביאים תשורה ובשורה לאזרחי ישראל. אני יכול לאחל לכל אזרחי ישראל חג שמח, חג פסח כשר ושמח לאזרחי ישראל היהודים, חג פסחא שמח לאזרחי ישראל הנוצרים, ושנה טובה ומבורכת לכל אזרחי ישראל. אדוני הנשיא. אדוני ראש הממשלה, תודה רבה על דבריך. אני מברך אותך. זה לא פשוט להיות פעם שלישית. אני אומר גם לשרים, פעם ראשונה זה חוויה בלתי נשכחת. כמה שלא תהיה ציני, אי אפשר להתגבר על ההתרגשות הזאת, ואני אומר את זה גם לבני המשפחה. גם לך זה פעם ראשונה להיות פעם שלישית. אז כולכם באמת במצב של התרגשות מובנת לי, ואני באמת רוצה לאחל לכל אחד מכם, לבני הבית. זו חוויה אמיתית להיות שר, להיות משרת של מדינה כזאת. ואל תשכחו את הרגע הזה. זה רגע מכונן, כפי שאומרים, בחיי כל אחד מכם. אני שמח לארח אתכם במשכן הנשיא, את הממשלה ה-33 של מדינת ישראל. ממשלה שיש בה ותיקים, אבל גם הרבה פנים חדשות. ממשלה שיש בה בעלי ניסיון בעבודות הממשלה, אבל גם בעלי כוחות יצירה ועשייה בתחומים מגוונים. עלינו להעניק לממשלה הזו אשראי אמיתי ומלא, על מנת שתוכל להביא עמה רוח רעננה ורוח טובה. בפניכם, חברי הממשלה ה-33, עומדים אתגרים מרובים בתחום הביטחון, בתחום הכלכלה, בתחום החברה. ומעל הכל, נדרשת עמידה נחושה מול האיום האיראני, ומאמץ עליון לקדם את המסע ומתן לשלום עם הפלסטינאים. מוטלת על הכתפיים שלכם, על ראש הממשלה בראש, על הממשלה כולה, על כל אחד ואחד מהשרים, הנה רבה, העם נושא את עיניו אליכם, ככלל וכיחידים. בטוחה אני שתהיו קשובים לצרכיו של העם ויתענו למאווייו, תוך נאמנות לסמכות החוקית שהעם העניק לכם. כנשיא המדינה, אני עומד ברשותכם. בכל אשר אוכל, גם לרשותך, גם לרשות השרים, ככל הנדרש, ככל הנאמר בחוק. אני רוצה להצטרף לברכתו של ראש הממשלה לחג פסח שמח. מגיע לעם, מגיע לכולנו. חג חירות, חג אביב, לכם, למשפחות, גם לאלה שאינם כאן היום, ולכל בני ישראל, היו ברוכים. אדוני הנשיא, אני רואה פה ילדים של שרים ובני משפחה, אני רוצה לברך אתכם, ואת החדשים, אני רוצה לומר לכם, תסתכלו טוב על השרים והשרות, כי אתם תראו אותם הרבה פחות. אני אומר את זה בנוכחות רעייתי שרה ובני יאיר, שכבר יודע את זה, אבל בני אבנר כבר מטפס על
מורדות המצדה, אבל רואים פחות, אבל יודעים שעובדים יותר למען אזרחי ישראל, והאיחולים שאני רוצה לאחל לכולנו, אדוני הנשיא, שנשאר ונפעל כצעירים ורעננים כמו נשיא מדינת ישראל. אל תתחרו יותר מדי. לחיי מדינת ישראל. לחיי ממשלת ישראל. לחיי ראש הממשלה. לחייך. לחיים. לכם ולכל בני המשפחה. יחי. יחי. אני מסכים. לחיים. לחיים. וראש הממשלה לרדת מן הבמה להכנת התמונה הקבוצתית המסורתית. כולם להסתכל קדימה בבקשה. תודה ובהצלחה לחברי ממשלת ישראל ה-33 ליציאת נשיא המדינה וראש הממשלה. אתם מתבקשים להישאר במקומותיכם. תודה רבה.